תענו לטלפון. ספי! אני מתאמן. יקי, תענה. אני בשירותים. נו, באמת, כל היום בשירותים. איפה אלחוטי? אלחוטי, אלחוטי. הלו. נורית. כן? זה אילן פלדמן. היי אילן, מה שלומך? בסדר, אני מפריע? לא, אני בסדר, אני בדיוק פה באמצע עם האוכל. יש לי משהו חשוב לספר לך. מה זה? צביקה הראל ממשרד ראש הממשלה התקשר אליי עם חדשות. נגמר המסע ומתן. יש הסכם. כן? אורי חי. הוא חוזר. מה יש לך? זה ירוק, זה מה שיש לי. לא משנה, ירוק, טורקי, זה עיקר החתונה. זה מצבן. אני מתגעגעת נורא. תחזור, טיפש. יום שלישי. זה רחוק מדי, תחזור קודם או שאני הולכת עם מישהו אחר. מי ייקח אותך? את מכוערת וטיפשה. אני כבר אמצא מישהו. תבטיחי לי שתחכי לי. תבטיח לי שכל החיים נהיה ביחד. מבטיח. מבטיחה. נורית! הוא חוזר. מי חוזר? מי זה היה בטלפון? מה עשינו, יקי? מה עשינו? אוי ובואי, מה עשיתי? על מה את מדברת? מי חוזר? אח שלך.